והשיעור זה בעצם איזושהי חזרה קטנה על שיעור שהרב נתן לעילוי נשמת אביו, רב שמשון יעקב, שנקרא מהקהל לשירה, גן אבות של הרבי מקפוס, שהרב אמר שגם האבא שלו וגם הסבא שלו היו חסידים של הרבי הזה, שהוא היה הנכד של הצמח הזה. ואצל הרב יש את העותק של המהדורה הראשונה שניתן השיעור הזה. ואנחנו נגע רק בנקודה קטנה מתוך מה שהרב נתן בשיעור, שזה נקרא מהצור אל הסלע אל הבאר. בעצם הרב נגע בזה בכל מיני צורות בשיעור, ואני קצת מפתחת את זה ולוקחת את זה למקומות שזה די ודאי נמצא שם. עכשיו, כמובן אנחנו מדברים על המציאות במדבר, שהרבי מקפוסט מחבר את ההקעה בצור, הדיבור אל הסלע ושירת הבאר, ביחד הוא מאגד אותם למשהו אחד שלם. יש פה איזשהו מבנה מאוד יפהפה שכדאי שנשים לב אליו. קודם כל בואו נתבונן רגע בשלושת הדברים האלה, הצור, הסלע והבאר. אם אני מנסה לשייך לכל אחד מהם אמונה או ביטחון, מה הייתם חושבות שמתאים לאמונה ומה מתאים לביטחון? אני חושבת שדי ברור גם בצור וגם בסלע, כשנאמר משה רבנו יען כי לא האמנתם בי, שלהוציא מים מצור ומסלע, זה עניין של אמונה, זה עניין של למעלה מהשכל, זה למעלה מציאות עולם. לעומת זאת, הבאר, שבעצם מלווה את עם ישראל 40 שנה במדבר, אפשר להגיד שזה העניין של ביטחון. מה ההבדל בין אמונה לביטחון? ביטחון זה משהו שאני רואה, זה משהו שהוא מוחשי לי, זה משהו שהוא ברור לי מאוד. אז קודם כל יש לנו פה חלוקה מאוד יפהפייה של צור וסלע, שזה עניין של אמונה, והבאר, שזה עניין של ביטחון. ואנחנו נגיע לזה אולי תכף בסוף של הדברים. עכשיו, למעשה, החלוקה שהרב עשה בשיעור, הוא אמר שהעניין של הצור זה הקאה, להקות את הצור. העניין של הסלע היה דיבור, דבר אל הסלע. והעניין של הבאר, הרב אמר, זה עניין של שירה, שירת הבאר. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את שלושת הממדים האלה, הקאה, דיבור ושירה, אפשר לפרק את המבנה הזה כל שלוש להמון דברים. אני לוקחת את זה כרגע לאיזושהי נקודה שאני רוצה להגיע אליה מתוך מה שאנחנו לומדים פה. הקאה, קודם כל זה ברמה של מעשה, כן? והקאה זה משהו שהוא מאוד מאוד חיצוני לאדם. זה משהו שהוא התקף כגמורה, זה משהו שקופים על האדם מבחוץ לגמרי, כי בכל אין לו שום קשר פנימי לעניין של ההקאה. תעשה לי טובה, אם כבר קמת, תביא לי כדור אחד עם הקופסה הצהובה. הכדור שלי של הפסיפלורה. כדאי להיות גמור, ואז אנחנו נוכל להתרכז. אתה כבר קמת. דיבור זה משהו שהוא עדיין חיצוני לאדם, אבל זה משהו שיכול להיות לו חיבור פנימי אליו. זאת אומרת, כשמדברים על אדם, מדברים אליו מבחוץ פנימה, וכשהדיבור הוא נכון, כשהדיבור הוא מתוקן, אז יש חיבור פנימי לתוך נפש האדם, וזה פועל איזושהי פעולה. עכשיו, אני רק רוצה להדגיש, הרב אמר שכל הדברים האלה הם נצרכים, והם קיימים בחייו של האדם. ותכף אני ארחיב על זה קצת יותר. העניין של שירה לעומת הדיבור, לעומת הקאה ולעומת דיבור, שירה זה משהו שהוא מאוד פנימי לאדם. זה משהו שהוא מתחבר לתוך הנפש עצמה פנימה, ומתוך השירה, בעצם הנפש של האדם מנביעה הדברים החוצה. זה משהו שהוא לגמרי עצמי. אוקיי? עכשיו, למעשה אנחנו פוגשות, או אנחנו אמורות לפגוש את הרצף הזה של הקאה, דיבור ושירה בחיים שלנו בכל מיני ממדים. כן, הרב נותן דוגמה בנושא של חינוך ילדים.
כן, שיש איזשהו רצף שיכול לבוא להתבדי ביטוי בהכאה, כי יכול להתקף כגמורה מבחוץ, דיבור, שיש קצת בגרות, גדלות מוחין, ושירה, כשבאמת המחנך, ההורה, מצליח להזרים את השירה לתוך הנשמה של, של המחונך או של הילד, שזה מנביע מתוכו דברים. עכשיו, אני רוצה להתחבר מפה בעצם למטרה לאיפה שאני הולכת בשיעור הקצרצר הזה, ולהגיד שבעצם שלושת הממדים האלה זה גם שלוש אופנים שאנחנו נפגשות עם השם, עם השם מתברך. ואם ננסה להקביל, והרב קצת הקביל את זה בשיעור, אני פשוט ליקטתי ועשיתי לזה מבנה קצת יותר מסודר, אם ננסה להקביל את ההכאה, את הדיבור, אז בעצם הכאה מקביל להבינו. הרב אמר שבעצם חוסך שבטו שונא בנו. זאת אומרת, זה איזשהו חיבור לשם בממד של אבינו. דיבור זה עניין של מלכנו, כמו שהרב אמר בדבר מלך שלטון. זה להתחבר לשם בבחינה של מלכנו. אבל שירה זה העניין של להתחבר לשם ברמה של דודנו. שירה זה שיר השירים. כן? בר מים חיים נוזלים מלבנון, זה הפסוק שהרב אמר שמתאר את העניין של שירת הבאר, שזה פסוק משיר השירים. עכשיו, כידוע שהרב אמר שהשנה, בסעודת משיח, הרב אמר שיש עניין להתחיל להפיץ את סודות שיר השירים. כן, שאנחנו נכנסים עכשיו ל-15 שירי המעלות בפרק של הרבי, וזה עניין של בעצם הפצה של הסודות של שיר השירים. והשירה כמובן מתחבר למימד של דודנו, של שיר השירים, הקשר עם השם, במציאות, ברמה של דודנו. אם אני, שאנחנו אמרנו שלמעשה צור וסלע זה העניין של אמונה, כן? והעניין של שירה זה העניין של... והעניין של בער, סליחה, זה העניין של ביטחון. מתי אנחנו יכולות בעצם להרגיש את, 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 את אותו חיבור להשם, אותו חיבור פנימי כל כך מפליא וכל כך עמוק עם השם כדודנו, כן, שאם תחשבו על זה, זה משהו שהוא לגמרי פילי פליים. אני חושבת שאפשר להגיד בדרך אפשר שזה כשאנחנו נמצאות במקום של הביטחון, של אותו בער שמלווה אותנו, כן? ולא בעניין, במקום של אמונה. זה במקום של משהו מאוד רגוע, מאוד פנימי, מאוד עמוק, מאוד מיוחד. וכמו שהרב אמר, כולנו צריכות ויכולות לנוע על הרצף הזה, בין אבינו, בין מנכנו, בין דודנו. ואני מקצרת, כי באמת זה שיעור קצר, ואני לא רוצה להאריך בו גם בגלל הצום. אבל אני חושבת שזה איזושהי נקודה מעובדת מתוך השיעור שהרב נתן, ושנזכה כולנו באמת להיות במקום שאנחנו יכולות להפיץ את העניין של השירה, את העניין של באר מרים, מירה מוניס, ואת העניין של באמת את הקשר שלנו בינינו לבין השם כדודנו, אחד מסודות של שיר השירים. אז זהו, זה אני עשיתי ממש בקיצור. אם יש שאלות, רוצים לפתוח את המיקרופון, בבקשה. מי שרוצה לשאול שאלות, אז פשוט לפתוח את המיקרופון שלה, כי אפשרתי את זה, אז ללחוץ אצלכם. למה לא שומעים? סגית, שומעת אותי? אני שומעת אותך, כן. אוקיי, לא, שומעת. אני שומעת. השם.
איזה יופי, אהבתי את המהלך הזה שאנחנו נמצאות בתהליך. אני גם חשבתי על, עוד לא איבדתי את זה מספיק, אבל כמו שהגבלת את זה לשלוש מקומות, אז אפשר גם להביא את זה להקאה, שזה המקום המוטבע שלנו, המקום הכי נמוך שלנו, שזה הטבעים שלנו, שעדיין הכל, הכל בוסרי כזה, ואנחנו לא עושים איזשהו שום תהליך, אז יוצא איזשהו הקאה, שזה לא, כמו שאמרת, זה לא המקום הפנימי שלנו, אחר כך המורגש, שזה למעלה, אנחנו כבר מגיעים להכרה ותודעה, שעולים קצת, אז מצליחים לדבר, תיקון המלכות של הדיבור, ואחר כך המושכל, אז כבר אנחנו, איך אומרים, מגיעים לבינה, לאיזשהו חסד של השם, שמגיעים לפרוץ את השירה הפנימית שלנו. אז זה גם ככה עלה לי במקביל, ושנזכה, שנזכה לעשות את התהליך הזה, מהקהל לשירה, כי כל אחת יש לה שיר מיוחד משלה, כמו שהרב אמר, בשיר השירים יש לה שיר מיוחד משלה. אז הצלחת לפתוח ככה את הפתח הראשון, אבל אנחנו רוצים לשמוע עוד. שחר כוח. אתמול קראתי משהו מעניין שהתחבר. כמו שאמרת. מה? כמו שאמרת, את מגדירה את זה למוטבע מורגש ומושכל, אז כאילו כל המבנה של שלוש אפשר גם להגביל נגיד להכנעה, הבדלה, המתקה. כן? שזה גם, גם מאוד יפה פה. כן? עכשיו, אולי באופן כללי, אני אוסיף עוד איזושהי נקודה שבאמת היה לה ככה... אני אוסיף נקודה שככה הזכרת לי, שהרב אמר בשיעור שכמובן אנחנו בדור שלנו, והחל אולי מהבעל שם טוב, אז גם כשאנחנו מדברים על הקאה, אז הרב אמר בשם רבי נחמן, מה פתאום, לילד מרביצים? זאת אומרת, גם כשאנחנו מדברים היום על הקאה, כשזה משהו שהוא לגמרי התקפי וחיצוני לנו, אנחנו תמיד צריכים להשתדל, הרב אמר באיזשהו מקום החסידות מנסה לדלג על השלב הזה, למרות שהוא שלב חיוני וחשוב העניין של הכנעה, אבל גם אותו לעשות כמה שיותר באמת מתוק, כמו שהרב אומר. הרב אומר שאפשר לעשות גם את ההקה על ידי דיבור, על ידי דיבור מתוק, על ידי עניין של... עם כבוד, אפשר על ידי דיבור לקרום לאיזשהו מצב שאדם יקבל על עצמו את ההתקפיה שבעצם ההקה עושה. אז זה איזשהו סוגריים שאני מוסיפה פה. אני גם קראתי משהו מעניין שהתחבר לי לנושא של הדיבור, שכתוב על משה רבנו, שעד שהגיע מתן תורה, משה היה כבד פה וכבד לשון. זאת אומרת, התיקון שלו, שמה הוא התרפא. עד אז לא הגיע לתקן את המלכות, את הדיבור, את המקום הכי נמוך. והרב מדבר על זה, והוא אומר, איך הוא, זה מאוד מאוד עמוק ואי אפשר להרחיב את זה, אבל כמה שניסיתי להבין את הנקודה, שבזכות מה הוא התרפא, שהוא הגיע למקום הכי תחתון בשביל לתקן, למלכות, לדיבור הכי הכי כביכול, שהוא לא מתוקן, הכי לקוי, אז דווקא משם אפשר לעלות מעלה-מעלה. כמו שראינו את התהליך כאן, מדיבור לשירה, מהקאה, שזה באיזשהו מקום דיבור לקוי. זה לא דיבור מתוקן, ועד לשירה. אז חשבתי על עצמי, לכולנו יש איזה מקום שאנחנו באמת כבד פה וכבד לשון. אנחנו לא מצליחות להביא את הדיבור שלנו למקום מתוקן. ובאיזשהו מקום, אם אנחנו מחוברות לנשיא הדור, שזה משה שבדור, רק הוא זה שיכול לרומם אותנו ולעשות איתנו את התהליך הזה של התיקון דיבור. כי בלי חיבור למשה שבדור, אז אין לנו את הכוחות לבד לעשות את זה. רק על ידי החיבור. וגם הוא בעצמו עבר את התהליך, אז מה אנחנו? זה מה שיפה. גם משה רבנו, המנהיג הגדול שלנו, עבר את התהליך הזה של תיקון הדיבור.
אז קל וחומר שגם לנו יש את המקום של להיות מודעים, לתקן את הדיבור, ובעזרת השם לרפא, להתרפא, גם על ידי מים בטח, למרים הנביאה בטח יש מה להציע, את המים המתוקים שלה. תפתחי את הרמקול, מרים. מכיוון שסגית נתנה לנו, אנחנו אומרים, נקודה, ואנחנו עכשיו צריכים להתחיל לפתח אותה. אני רק רוצה להוסיף על מה כן. מרים, שומעת? כן, כן, שומעת. מה שהיילה אמרה זה גם משהו באמת מדהים, שאני גם ראיתי שכתוב שמה, שהתיקון של כבד פה וכבד לשון, זה העניין שאתה יכול להתחבר לשירה. ואני לא יודעת אם זאת, אבל זה ממש בגשמיות ככה. אנשים שהם מגמגמים, שקשה להם לשיר, זה מה שבאתי להם. אם נשיר, הם שרים מהמם, בלי שום גמגום. אני הייתי בהרצאה של מישהי כזאת, שפשוט העבירה את ההרצאה בשירה. ואז זה היה שוטף ומדהים, וברגע שהתחיל לדבר, היא חזרה לגמגם. אז זה ממש בגשמיות ככה. כי השירה היא באה ממקום... יהודה פוליקר מגמגם. יהודה פוליקר. באמת? הוא מגמגם, כן. זה בעצם אני יכולה להגיד שבתור מורה, את רואה שהילדים עוברים תהליך של חינוך, שגם אם לא מכים אותם פיזית, אבל מכים אותם, מרביצים בהם תורה. אומרים, לא בצורה שזה נובע מהילד, שאמרת, מהקהל, לדיבור. אז הילד בסוף מגמגם את הדבר, הוא לא יכול להביע את הרעיון שנתנו בו, זה לא משהו שנטמע בו. אנחנו צריכים להגיע, עכשיו דווקא בהקשר של שרת חינוך חדשה, זה כל העניין שהחינוך מאוד מאוד, לא שאנחנו מצפים שמשם תבוא הישועה, אבל בכל מקרה הנקודה היא שהחינוך שלנו נמצא במקום של, מקום של השפעה כפייתית, כמו שאמר, בצורה שמכניעה את התלמיד ולא גורמת לו בעצם לדבר את עצמו ולא נותן, לא מאפשרת לו לשורר את השירה האישית שלו. אז זה מאוד מאוד, באמת זה תהליך גאולתי שנגיע לזה שילד הוא מנביע את השירה שלו, הוא מביא את הקול שלו, ולא רק ילד, גם אנחנו צריכים לשורר את השירה שלנו, גם כמורים אנחנו צריכים להביא את הניגון שלנו הפרטי, ומאלה אנחנו מאפשרים לעוד קולות להופיע. אני הייתי מקשרת את זה גם לפרשה איכשהו. הרי בלעם בא עם העין שלו להקות בעם ישראל, ולקלל בפה, ויצא לו שירה. אחלה, יצא לו וחד שירה על עם ישראל, שירה שלא מופיעה בשום מקום, על המעלה של עם ישראל, ייחודיות של עם ישראל, על הגאולה, על דמותו של מלך המשיח. השם ממש מראה שהפה שלנו הוא בידיים שלו. איך משה רבן אמר, מי שם פה לאדם? אמר, נקבד פה וכבד לשון, השם אמר לו, מי שם פה לאדם? מי מדבר מתוכך? מי מדבר מגרונך? נכון, לכולנו עובר גם כן ההקעה, דיבור ביקורתי, דיבור מגביל, דיבור שבא לצמצם, כמו שבלעם בעצם בא לצמצם, ולמצוא את הרגע של החושך שיש בהוויה, להראות את החסרונות ואת המגרעות של עם ישראל, החטא של עם ישראל, זה בעצם בדרך של הקאה, הבאה להקות בדבר שהוא קשה. אמרת משהו בהתחלה שזה צור, נכון? להקות בצור, מה זה צור? בצור הרי, הצור זאת אבן, שבאבן הזאת אין, אמור להיות בה משהו, אבל לא ניכר כלפי חוץ שיש בה משהו, אתה מכה בשביל להוציא, בתוצאה בכוח. ובעצם, מי שם עבר לדיבור, הוא ניסה להגיד רק מילה אחת, כלל, לא מילה טובה, אתה יודע שאומר את המילה כלל, כבר הוא ידע שזה יעבוד. כשהוא יגיד את ברגע הנכון, נגיד את המילה הפוגעת, בוא נגיד שזה, למה הקבלת את זה? צור, סלע ובאר, נכון? אז עדיין הילד נשאר כסלע איתן, אתה מנסה לפצח את הילד, אתה מנסה לפצח את התעלומה שזה אני או עם ישראל, עדיין זה, אתה נוגע ולא נוגע. אתה צריך להגיע למקום כזה שאתה פותח את הבאר, שהיא תנבע בעצמה מים, שתאמין שהוא רק, הוא לא צריך אותך כמכה או כמדבר, צריך אותך כאחד שמאמין שיש לו נביאה פנימית ותן לה להופיע, תן לה לשורר את השירה שלה. אני ילדים בכיתה ב' וא' יצא לי לשמוע דיבורים ש... לא יעלו על הדעת, אני סיפרתי את זה להורים, ההורים היו
המומים, הדברים שילדים עושים, אם אתה רק, אם רק אתה רק פותח להם עולם רוחני או מחשבה לא מוגבלת, ילד מנביע דברים מדהימים. אני עשיתי עם הילדים סתם משהו פשוט, אני רואה לי הוא לא יעלה את השיעור הזה ליוטיוב ולא אכפת לי, כן? כי הוא רוצה רצף של שיעור, אבל אנחנו נעשה את ההתוועדות שלנו. אמרתי, רציתי ללמד את הילדים על נושא של שבת, אמרתי ששבת הם נשון משבות, לעצור, להיות במנוחה, לא להיות בתנועה רצופה. אמרתי, בוא ננסה להרגיש קצת שבת, בוא ננסה לעצור כל תנועה ולהירגע, ולחשוב רק על מילה אחת, שבת. שבת. תסתכלו על המילה שבת. ואז הילדים הורידו את הראש ותרכזו. וכשהם קמו, שאלת אותם, מה ראיתם? מה הרגשתם? מה היה לכם? אז יום אחד אמר לי, אמורה, אני ראיתי אותיות נופלות עליי, נוזלות עליי מן השמיים. אמר טוב, באיזה צורה הם הופיעו? כמו גל, בשורות, כתור. אז הוא אמר לי, לא, הם נפלו עליי כמו טיפות של מים. אמרתי, איזה אותיות ראית? אמר לי, ראיתי, א', י', ג', זה היה ממש מדהים. ואחר כך עוד ילדה אמרה לי, שרגישה שהשבת, שירה זה כמו מתנות, אז היא רגישה שמורידים לה מתנה עד לרצפה. ואחת אמרה, שאתה מלא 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 מתנות שמפילים עליה. בקיצור, זה כבר היה שלהם, זה היה ההתחברות שלהם לרגע הזה שאתה פותח להם ולא, איך אומרים, מכוון מדי את החינוך, מכוון מדי את התוצאה, אתה רק מאפשר לפתוח את ההשראה ואת השירה הפנימית שלך, אז עושה מהם דברים מופלאים. ילד אחד אמר לי, הוא אמר לי שאני לא מבין, אמרה, אני באמת לא מבין, למה משה רבנו היה צריך לא להיכנס לארץ רק בגלל איזה אבן? אני לא מבין את זה. אמר לי, בכלל הוא יכל להיות המשיח. משה יכל להיות המשיח. אמרתי, מאיפה הוא מביא את זה? מאיפה הילד מביא את הדבר הזה? אז זה שאנחנו צריכים להאמין באמת שכל החינוך כרגע הוא בטעות. ואנחנו צריכים להתפלל באמת שיתוקן החינוך בעם ישראל, מכיוון שהילדים הם כפויים בחינוך. הם מהונדסים, הם מוגדרים, הם מכווננים הדק היטב לכיוון מסוים, שממש אין שום נביאה, אין שום התפתחות. לצערי הרב, יש הפוך, יש הצטמצמות, גירה של היכולות האינסופיות של הילדים וההנבאה האישית של כל אחד את מה שהוא. מה שאנחנו באמת ממש מייחלים, שהבאר הזאת תתפתח וילדים יוכלו להביא באמת את המימד האלוקי שיש בהם, את המימד העליון שיש בהם, ולצערי הרב גם באופן הזה מודדים את הילדים, פשוט מגדירים אותם ומאבחנים אותם, עושים עליהם סטיגמות, ואותו ילד, במקום שיקיר את הערך שלו. ויפגוש את המקומות המיוחדים שיש בו, הוא עצמו מתחיל להאמין להגדרות שלא מצליח בדיוק לעשות כך וכך, ולא מצליח לעשות מיומנות זו או אחרת, יש לו בעיות כאלו וכאלו, הוא מתחיל להגדיר את עצמו בהגדרה הזאת, בעצם זאת ההכאה. ההכאה הזאת היא נעשית בדיבור, במבט עין של המורה על הילד, בתודעת המצומצמת שהוא ניגש אליה לחינוך, אבל כאשר אנחנו רואים את הילד כנשמה, כאור אלוקי, כי יש לו מעבר, אז זה פשוט נפתח. תוכלי לתת עוד פעם את הדוגמה שנתת למה שאלת אותו על השבת, בכיתה א'? ראיתי כיתה סוערת מאוד, שמאוד קשה להגיע אליהם, היה מאוד קשה להרגיע אותם ולסוף אותם, זה שעה בשבוע ואני לא מחנכת, זה קשה. אני נכנס לשעה, אז אני ניסיתי להנחיל להם מה זאת שבת. אז הסברתי ככה ברעיון ששבת זה משון לשבות ומלנוח ולרגע ולעצור ולהפסיק את כל הפעולות, לעשות השקטה. כשאני סוער ואני רץ, אי אפשר לתת לי מתנה. ונתתי להם קצת הדגמה כזאת, עכשיו עשינו משחק כזה של אני והילד, אני עכשיו עסוקה במלא מלא פעולות ומנסה להגיד לי משהו, אני לא מסוגלת להקשיב,
ולעומת זאת, כשאני בעתה ובהשקטה, כל מה שבא אליי, כל מה שנכנס אליי, אני יכולה להכיל אותו. אז אומרת, זה השבת, השם פשוט, אומר לנו, אל תעשה זה ואל תעשה זה, ואל תעשה זה, ונראה לי כאילו מונעים ממני, אבל בעצם רוצים להשקיט את כל המערכת, להוריד ממנה את כל הרשמים, את כל ההקעות, את כל הדיבורים המיותרים, ואז מתחיל לצאת משהו. אז אספתי אותם, חשכתי את החדר, וכתבתי להם שבת על, על הלוח. אמרתי להם, בואו ניכנס רגע לשקט פנימי. וגם ניווטתי את זה שכל הפרעה או דיבור, הורדנו אותו, וביקשנו שממש ימנו גם מתנועה, ממש להיות בלי לזוז, להוריד. מרים, את נעלמת. כן, מרים. נראה לי התנתק לה. נכתוב לה. כן. טוב, אולי אני רק אמשיך את מה שמרים אמרה, שזה כל כך נכון. בעניין של החינוך ילדים, שלהגיע לבאר מים חיים, במקום שזה יהיה משהו חיצוני, ואפילו חיצוני כפוי, ליצור באמת תהליך שאנחנו עוברים למשהו הרבה יותר פנימי. יש איזשהו דימוי נורא יפה שתמיד נותנים שגם קשור למים, של מורה עומד ושופך מים לתוך ראש של תלמיד, כביכול ידע. אז יש מורה אחד ששופך מים לראש של התלמיד, ומהפה של התלמיד יוצא מים. ולעומת זאת יש מורה ששופך מים לראש של התלמיד ומהפה של התלמיד יוצא פרח. זאת אומרת שבעצם הרצון שלנו שהילדים יוציאו פרחים, זאת אומרת שבאמת זה ייגע באיזשהו באר פנימית שלהם. עכשיו, אגב, זה לא רק בילדים, זה גם אצלנו. זה גם אצלנו, ואני חושבת שאפשר אולי לקחת את זה והתבונן ביחסים שלנו עם השם. איפה אנחנו עומדים על הציר הזה? היום אנחנו עומדים ברמה של הקאה, זאת אומרת שאני בהתקפיה, שהשם נותן לי ציוויים, השם נותן לי פקודות, ואני כל הזמן רק מנסה לצייד ולעשות כמה שיותר מה שצריך, אבל זה מאוד חיצוני לי. כשאני עוד פעם, אני מזכירה, שלושת השלבים הם נצרכים, אבל אנחנו צריכים לדעת שיש פה איזשהו רצף. זאת אומרת, יש את שלושתם, ואנחנו אמורות איכשהו להגיע לשלושתם. איפה אני עומדת מול השם בעניין הזה? ובאמת להיות במקום של דיבור, ויותר מזה שירה מול השם, זאת אומרת, להגיע למקום שאני מנביעה מתוכי, ואני מחוברת להשם ברמה כזאת של ביטחון, שזה אני לדודי ודודי לי, אנחנו עוד מעט מתקרבים לחודש אלול, זה גם דבר שאני אולי מזמינה אתכן להתבונן בזה. שנזכה להוציא לכל אחד הניגון המיוחד שלו, זאת אומרת, את הפרח שלו. מיכל, בטח יש לך מה לומר. מיכל אלון היקרה. תפתחי את הרמקול, תהי איתנו. גם עוד נשים שיש להם מה לומר ולשאול, זה המקום, ככה תיתן את שלה. אני רוצה באמת להוסיף, קודם כל יש לך כוח גדול לסגית, לך איילה, למרים, דברים נפלאים. שומעים אותי? כן, כן. כן? אז זהו, אני באמת רציתי להדגיש את הנקודה הנפלאה הזאת, דווקא של ההכנעה בתוך הרצף הזה, של החינוך הנכון. אז קודם כל, באמת הרב פה אומר ממש בחוברת נפלאות של השבוע, ממש על הכריכה עצמה הוא אומר, כאשר מקים ילד במקום לדבר אליו, התיקון הוא לשיר. ובאמת בעבודת החינוך שאני מאוד מאוד משתדלת לעבוד בתוכי פנימה, וכמובן כלפי הזולת, הדגש שלי הוא מאוד מאוד על ההכנעה, ואת ההכנעה אני הופכת להשלמה. זאת אומרת, אנחנו בדרך כלל רוצים לעזוב את המקום הלא תקין של הילד, ולהתחבר דווקא אל המקום, אל המקום התקין, הטוב, הנביאה הפנימית שלו. ודווקא אני חושבת שיש, הדגש שאני מאוד שמה, זה
שבתוך ההכנעה, שבתוך המקום של המכה, בתוך המקום של הילד ש... או שלי, ששם אני לא מוצאת את המנוחה, לא מוצאת את, את החיבור אל הקדוש ברוך הוא, אם נלמד להיות שם בהשקטה, לקבל את המקום המתנגד הזה, המקום הלא מתוקן, המקום שהוא באמת לא הכי מתחבר באופן גלוי לקדוש ברוך הוא ולטוב ולנפש האלוקית שלנו, דווקא המקום הזה הוא מנביע את עצמו, הוא מתחיל את כל הנביאה הנפלאה של האדם. אני כל כך רואה את זה על עצמי, אני רואה את זה בסביבה שלי, כשאנחנו באמת מקבלים את הנקודה הלא תקינה אצלי, את הנקודה המאוד בעייתית אצלי, או אצל הזולת, או אצל הילד, איזשהו מקום שהוא לא ממש מחובר לעצמו. זה מקום שכשאני מקבלת ומשלימה ואומרת, זה מעט הקדוש ברוך הוא, זה לא הוא עשה את עצמו, זה לא אני עשיתי את עצמי, זה מקום באמת כל כך כל כך מכוון מהקדוש ברוך הוא, שם באמת להיות, במקום הלא פתיר הזה, הלא מתוקן, המאוד מאוד, מה שנקרא, מגביל אותי, או מה שנקרא, חוסם אותי, כשאני משחררת ומקבלת שזה חלק מה, מהחיבור של הקדוש ברוך הוא אליי, וזה בעצם המשימה שאני קיבלתי מהקדוש ברוך הוא, באופן טבעי ואוטומטי, אנחנו מתחילות להרגיש פתאום איזושהי השלמה בתוכנו, ואז האורות מתחילים ממש להנביע את עצמם בתוכנו פנימה. כי מה שכמו שכתוב, ועת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. המקום הזה, המקביל, המקום הזה שהוא מתנגד, המקום הלא שלם, הלא שלם, הלא פתיר הזה, דווקא אותו לקבל, במיוחד אצל הילד, להגיד לו, זה לא נורא, זה חלק מהחיים, זה חלק מהשליחות, זה חלק מהתיקון שלך פה בעולם. בוא נראה איך בתוך המקום הזה, אתה שומע את כל השם, אתה שומע את הקול הפנימי שלך, מה באמת נדרש ממך לעשות? ואז הוא מקבל גם את ההשלמה שהוא לא נורא, שהוא בסדר גמור, שזה חלק מהתהליך, זה משהו מאוד טבעי, וגם הוא מקבל פתאום את הקול הפנימי שיכול לשמוע בתוך הבלגן הפנימי הזה, באמת מה נדרש ממני כרגע לעשות, גם אנחנו כלפי עצמנו וגם אנחנו כלפי הילדים שלנו, שמצריכים באמת לראות שההורים לא נבהלים ממשהו שהוא לא באמת בדרך הנכונה כביכול, ויש שם בעצם איזשהו אור עצמי שאמור להתגלות דווקא מתוך ההשקטה הפנימית הזאת, ואז באמת מגיעים לדיבור מתוקן ומגיעים גם לשירה פנימית, וכמובן לגלות את האור האלוקי הפנימי הייחודי של כל אחד מאיתנו. זאת הנקודה. אולי אני רק אדייק, כאילו פה משהו, אני לא יודעת אם זה מקום לא מתוקן, הרב קורא לזה קטנות. זאת אומרת, העניין של להיות במקום של ההכאה, של הצור, של ההכנעה, זה עניין של קטנות. קטנות מוחין, או בכלל קטנות ברצף של החיים. ולעבור למצב של סלע, דיבור, זה כבר המצב של גדלות. זאת אומרת, וברור שצריך את הכל על הרצף. כן, יש לנו תמיד את העניין של קטנות, עם כל החשיבות שיש לקטנות, כל היתרונות שיש לקטנות, ויש לנו את הגדלות, קטנות מוחין וגדלות מוחין. ולכן אני הייתי יותר אולי מדייקת ואומרת שזה לא מקום לא מתוקן, אלא אולי זה מקום יותר של מקום של קטנות. שיש מקום שאת מדברת עליו סגית, שבאמת מגדירים אותו כקטנות, אבל אי אפשר להתכחש לעובדה, במיוחד בדור שלנו, שיש מקומות גם באמת באמת לא מתוקנים, כמו למשל ילד שמאוד מאוד כועס, ילד שעושה דברים לא נכונים על פי התורה, ממש בהתנגדות, ילד שמתחצף, או כל מיני דברים כאלו שבאמת מתנגדים, או אני למשל, שבאמת לא הולכת בתלם הנכון על פי המצוות של התורה, יש מקומות אצלנו בנפש, אולי זה לא רבים, אבל בדור שלנו זה קורה בהחלט הרבה, שאפשר להגדיר את זה גם כמשהו לא מתוקן, לא רק בקטנות מוחין. ואני חושבת שזה המקום המכשיל, זה המקום ששם אנחנו בעצם לא יודעים איך לאכול את הסיטואציה, את המצב, את השלב הזה. וכשאנחנו באמת במקום שאנחנו מקבלים שזה חלק מהשליחות, זה חלק מהתיקון, זה חלק ממה שהקדוש ברוך הוא רוצה מן שאני ידע להשלים איתו בתוכי פנימה, כן, המקום של ההכנעה, אני קצת מגדירה אותו כמקום של השלמה, זה קצת יותר קל לנו לקבל את זה, לא לכולם, אבל לחלק. וההשלמה הזאת היא בהבנה פנימית עמוקה, שכל כולי בעצם כחבילה אחת נוצרתי עם הקדוש ברוך הוא, על הטוב ועל המוטב, על הדברים הטובים יותר, הדברים הפחות טובים, וההשלמה הזאת שאני אומרת להשלים את עצמי בתוכי פנימה, גם הקרינה כלפי הילדים שלנו,
והיכולת באמת להבין שדווקא המקום החשוך הזה, המקום הלא תקין הזה, זה מקום שאמור להיות, להפוך אותו מחושך לאור. שם מתגלה האור העצמי שלנו, אבל זה רק על ידי הכלה וקבלה והשלמה את המקום הזה, ובאמת מתוך זה הקשבה למה צריך לנבוע מתוך המקום הזה דווקא. כן, אני נותקתי, היה לי פשוט כנראה, לא כנראה, פשוט הבטריה שנגמרה, אני לא יודעת איפה שמעתם אותי, אני התחלתי לספר שם על התלמיד, איפה, עד איפה שמעתם אותי? התחלת לדרך, הכנסת אותם לשבת בכיתה. שרשמת ללוח שבת. אז זהו, אז אחר כך, אז אמרתי שהם לאט לאט היו הפרעות, והיו שחות דעת, ולאט לאט הם נכנסו לשחתי את הכיתה, ומרקינו ראש, ושמרנו על שקט, ואז מה שיצא זה הדיבורים האלו של הילדים. ואותו, אני לא זוכרת אם סיפרתי ושמעתם על התלמיד אחד שאמר לי על משה רבנו ש... אמרתי לכם את זה? לא, תחזרי. משה, הוא שאל אותי ככה בסוף השיעור, מורה, אני לא מבין למה משה רבנו בגלל אבן לא נכנס לארץ ישראל. אמר לי, ואני יודע שהוא יוכל להיות המשיח, משה הוא המשיח. אמרתי, איפה אתה יודע? אבל אני יודע, אני יודע. ככה. עכשיו, זה אותו תלמיד ש... שוב, לילד יש תמיהה, איך זה יכול להיות שבגלל הקאה, מנהיג מפסיד כזה דבר, הוא נמצא כאילו בצד של המנהיג, למה הוא מפסיד את הכניסה לארץ ישראל? אז הסברתי לו, מה שהסברתי לו, אני לא יודעת אם זה יישב את דעתו, אבל ניסיתי לומר לו תשובה שתיישב את דעתו, ואמרתי לו שמשה רבנו בעצם ויתר למעננו, זה חינוך אמיתי, שהוא ויתר שאנחנו נשיג את האור, הוא ויתר תמיד על, לעם ישראל, אז באיזשהו מקום הרגשתי שזה קצת מניח לו את הדעת, ו... אבל זה שילד יודע שמשה הוא המשיח. אחר כך אותו תלמיד, מה שאמרה, אמר לי, בקורונה, המורה, תגידי לך, הם לא ימצאו תרופה לקורונה. אמרתי לו, למה? אמר לי, כי רק צדיקים יכולים לדעת מה התרופה לקורונה. אמר לי, כי התרופה נמצאת בתורה, והם לא יודעים למצוא בתורה, אז הם לא ידעו את התרופה, רק צדיקים יביאו את התרופה לקורונה. ילד בכיתה ב'. אז מה שאנחנו רואים, שהילד הזה, זה ילד שהוא מוגדר, על הגדרה של בעיות קשב וריכוז, הוא לא מתפקד, הוא לא עושה משימות, אבל האור הזה שהוא הוציא, זה אור ש... איפה יכול לפגוש אותו ולהגדיר את עצמו בהגדרה אמיתית, חוץ מההגדרות שבאות להקות בילד ולקבע אותו, אין על ידי המבט של המורה ואין על ידי הדיבור של המורה. עכשיו, אתם דיברתם פה על הכנעה בחינוך, אבל יש הבדלה והמתקה. אני חושבת שהדור שלנו נע בין הבדלה לבין המתקה. כולם רוצים להמתיק, כולם רוצים להמתיק, כולם רוצים שיהיה אהבה וחסד וקבלה וזה בכל התחומים, רוצים כולם המתקה ומרוב המתקה יוצא העיוותים הכי הכי גדולים, כן? אתם בטח יודעים למה הכוונה, כן? שוויון בין המינים, שוויון בין כל העמים, אני רגע, אני רק טוב או איך אני מתייחס לחלקים השניים שמאוד קשה ללכת, העציר הזה שבין הבדלה להמתקה הוא מאוד קשה ל... לנו כאנשים, אם אנחנו לא מחוברים לאמצע, וגם בחינוך. איך אתה אומר לילד בדיבור, אתה מדבר איתו, כלומר אנחנו לא בשלב ההקעה, אנחנו בשלב מדברים בדיבור, אתה מברר איתו, ונותן לו את הכלי להבדיל, על מנת שהוא יוכל להמתיק אחרת, אתה תיתן לו ותמתיק לו ותאפשר לו ותגיע למסקנות שבעצם אין להם מסקנות של אהבה וקבלה ללא עמוד שדרה, ללא ברור נכון מה אמת ומה לא אמת, ותדע להמתיק אותו, לא להמתיק את המעשה, אלא להמתיק אותו, ולתת לו גם תשובה שמאפשרת להבין שיש מקום למה שהוא רוצה בצורה מתוקנת, לעשות את להפריד את הדבר הלא טוב שהוא רוצה, או שהוא עושה מהלא טוב. וזה המתקה האמיתית, שאתה עושה את ההבדלה קודם כל נכון. כשבהבדלה יש הפרדה בין טוב לרע, אז המתקה יכולה להיות המתקה נכונה. אז זה, לכן יש את המהלך הזה שהקעה, דיבור ושירה, כי אם הוא התחיל לשורר, בלי שהבדלת וכיוונת אותו ומתבנת אותו נכון, זה לא יהיה מדויק. אנחנו כולנו, בדיוק בשבת דיברתי על זה עם הפועל עם המשפחה, ש... יש כל כך הרבה סוגיות שכרגע צפות במציאות, ש...
הפרט שנמצא מול הכלל, כל הזמן נמצא בתנועה הזאת, רגע, אז איך אני נע בין ערך פנימי אמיתי של תורה, זה אפילו כלפי היחס כלפי השמאל, או יחס למציאות של השוואה בין המינים וכו', אתה אומר, ריבונו של עולם, אתה לא רוצה להוציא יהודי מהכלל, אתה לא רוצה להוציא, אין דבר כזה להוציא יהודי מן הכלל, מצד שני, אתה לא יכול להכניס אותו לכלל, בלי שהבדלת אותו כמו שצריך, וברמות אחרות, זה בעצם נבע מהשיחה, זה נבע מזה שיש כל מיני אמירות גם ביהדות שהן מבדילות, הן מוציאות מן הכלל, נגיד בחב"ד לא לומדים מלביד, בחב"ד לא לומדים אוהב ישראל מאפתא. אנחנו בסוף הגלות, צריכה להיות המתקה, המתקה באה מזה שאנחנו יודעים שהכל זה אחדות אלוקית, הכל זה שירה אלוקית, כולם מנגנים ביחד ופועמים ביחד את הדיבור האלוקי, את האור האלוקי, אז אנחנו לא יכולים להוציא מישהו מן הכלל, אבל עשינו ברור, ולכן אנחנו כל כך במצב שהעם ישראל נמצא כרגע, יש הרבה בלבול, כי הלב כל כך דואב, כי הוא לא תוקן, הרבה בלבול ברגשות, בנפש, בבב של המידות, ואי אפשר להגיע למלכות מתוקנת, להמתקה, מכיוון שזה כמו או מעפילים או מרגלים, או שאתה חדל בהבדלה, או שאתה מעפיל ואתה מעפיל לא נכון. אז פה ממש צריך להיות, אני מרגישה שצריך להיות פה, אנחנו כאילו מזמנים פה עוד, מלך המשיח, את האור של פנימיות התורה, שהיא בעצם תאחד את כל המקומות האלו, תיתן תשובה פנימית, איך אתה יכול גם לעשות גבול, גם להגדיר וגם לא להוציא את הבן אדם מחוץ לתחום, אלא להמתיק אותו, להכניס אותו תחת כנפי השכינה, לתת לו מקום. אז איך עושים את זה? איך עושים את זה בפועל? איך עושים את זה בפועל? קודם כל אני אגיד לכם, בלי להגיד משהו ספציפי, כי צריך לנבוע. כי אנחנו עכשיו מייצרים משהו שהוא, למדנו אותו, אנחנו מייצרים אותו מתוכנו. אם אנחנו נתחיל לדקלם את כל מה שהדורות הקודמים אמרו, ולא ננביע בשירה שלנו, זה לא יצא טוב. זה לא יצא טוב, כי הדור שלנו צריך דבר חדש. הכל נשען על מה שאמרו בדורות קודמים, אנחנו צריכים לייצר משהו חדש. המשהו החדש הזה, אנחנו נרקום אותו, אנחנו נייצר אותו, איך שהנפש שלנו תהיה מוכנה למקום הזה, ותהיה פתוחה, תהיה פתוחה, כי אז יבוא משהו חדש דרכם. איך עושים את זה? צריך הרבה אמונה בקדוש ברוך הוא, והרבה דיוק, הרבה אמונה והרבה דיוק, הרבה אמונה שהכל זה אחדות אלוקית, ושהפרשנות שנבעה מלהוציא מן הכלל היא פרשנות גלותית, פרשנות גלותית שבעצם אומרת, היא באה לשמור עלינו בגלות, להזיר אותנו, להכניס כל מיני קולות שעלולים לבלבל אותנו, אבל בכל דבר יש טוב, אפילו בבלעם יש טוב. בלעם הוא בא לבלבל את העם, בלל עם, בא לבלבל את העם, בא לבלבל את האור האלוקי הגבוה, שהוא לא, קשה לי עכשיו להוריד את זה, לקשר את זה לנושא שלנו, אבל בכל מקרה הוא בא, הוא בא לזרות בלבול וניתוק בין המלך לבין העם, בין האלוקות לבין המציאות. ליצור חיץ בין הברכה האינסופית של הקדוש ברוך הוא לבין זה שהיא תשתלשל פה למציאות, כי יש הרי חטאים, יש פה אמונות. אז מתי את הרגע של הכללה של החושך? כלומר, זה המציאות. אז אנחנו גם כן נמצאים בתוך מציאות הזאת, שאנחנו רואים את החשיכה, אנחנו רואים את הצמצום, אנחנו רואים את הירידה, שוב, אנחנו צריכים לפתח עין טובה, לא עין של בלעם, שרואה ומקללת, רוצה לקלל, ולא יודעת דעת עליון, לא יודעת לא מחוברת לעצם, אז היא רואה רק הבדלה, לא רואה המתקה. אז יכולה להגיד, את זה אפשר להוציא, זה לא שייך, זה לא טוב, זה רע. בלעם בסופו של דבר, שכתוב עליו, איפה הנקודה הטובה אצל בלעם, גם בקורח נקודה טובה, גם בבלעם יש נקודה טובה, איפה השורש הטוב שלו? הוא, הרב אומר, בלעם זה בלא עם. הוא בא, זה גוי לא שייך לשום אומה, זה גוי רוחני,
הוא מעל כל האומות, הוא, גם, הוא בעצמו לא מצומצם, הוא רוחני, הוא גבוה, אבל למעשה, בכוונה שלו, בעין הרעה שלו, בא לטשטש את הזהות של עם, בעצם לטשטש את הגבולות, ולפרוץ את כל המחסומים לרעה, לא כמו שאמרנו, לפרוץ את, את, את חומות הגלות. ומהמקום הזה, שהוא בא לטשטש את מציאות העם, אז בסופו של דבר, הוא ברך את עם ישראל, אין עם לבדד, ישכון, והגויים מתחשב, הוא הבין את הגבול של עם, הוא הבין שעם צריך, כל הייחודיות שלנו, זה שאנחנו מבודדים ונבדלים. עד כדי כך שהוא ביקש שגם הוא יהיה נכלל בנו, אחד שהיה למעלה למעלה מכל עם, הוא לא היה תחת השרים, לכל עם יש כוח, יש שר שמפעיל אותו. בא זה ואומר, אני לא שייך לשום עם, כל אומה הזמינה אותו לשירותיה, כדי לפגוע, כדי לקלל, כדי להילחם. בעצם הוא אמר בסוף, תמות נפשי, מות ישרים, יחד עם עם ישראל, תהיה חריתי כמוהו, זאת אומרת, הוא הבין את הסוד של הייחודיות של עם. ובסופו של דבר, אז מה טוב, אחרי שאתה בייחודיות שלך, שאתה אסוף ואתה ברור ומוגדר ומעוצב ומחובר על הסדר האלוקי, עכשיו אתה יכול לפרוט את החומות ולהיות עם, עם שמשפיע על כל הגויים, להיות אור לגויים, להכיל את הכל בתוכך, אבל לא לפני שיצרת גבולות. אותו דבר עם ילד, אתה בחינוך, יש את הדיבור, הדיבור בא לברר, הדיבור בא לפרוס לפני הילד, יש את זה ויש את זה, לשקול את הכל, יש צדדים לפה וצדדים לפה, במה שאתה רוצה לעשות, כן? אנחנו מחוברים למטרה האמיתית של צניעות, של יראת שמיים, של, של דיבור נאות, של חסד, של חיבור במשפחה, זה מה שאנחנו מחוברים, עכשיו שיש כל מיני סביבות, אנחנו לא נותנים את עינינו בדבר הזה, אנחנו רואים את האמת, של החיבור של הילד על השורש שלו, של החיבור של הילדים לתוך, לטוב האמיתי. ובסופו של דבר, אתה מחבר את הילד לצד המתוק. אתה מבדיל אותו מהרע, אבל מחבר אותו, נותן לו להרגיש שהוא מזוהה עם הטוב. ואין ילד שלא רוצה שיגידו עליו שהוא מזוהה עם הטוב. אין אדם שלא רוצה שיגידו עליו או יראו בו שהוא מזוהה עם הטוב. ואם אתה מזהה אותו עם הטוב, ממתיק אותו, הוא מיד יעזוב את הרע. כשאתה דיברת על הרע, לא באופן אישי, אתה מדבר אליו, אתה מדבר על הרעיון, אתה לא מזהה אותו עם הרע. אתה כן אומר לו, אתה מאמין בו, ושיש לו יכולת, ושזה בו, זה הוא, הוא הטוב בעצמו. אז ככה לפחות בפשט מה שעולה לי, אני לא חשבתי יותר מדי על הדברים, אבל זה העניין של, של, של השירה, שאנחנו בחינוך, אני חושבת שבדורנו, אם אתה מתחיל להיות בכפייה, אם גם אם אתה רוצה לכפות, אז אתה צריך לעשות את זה מאוד בחוכמה, כי אתה אמרנו, צריך לעשות גבול, אתה צריך לעשות את זה באופן שהמוסר הפנימי של הילד יתעורר מעצמו להבין את ההבדלה שאתה מביא לו ולקבל אותה. לא שאתה אבל איך, אותו. אבל איך, איך? אתה אחרי צהריים, שאתה בא באמת. דוגמה הכי קטנה, אחרי צהריים, כן. הוא עשה משהו שהוא כביכול לא בסדר, כביכול. מה בפועל, כי את מדברת על הבדלה והמתקה ומשה רבן, מה בפועל אני אומרת לו כדי לשיר? אני צריכה להיות לנגד עיניי שאני לא משתלטת פה על ילד, על נשמה. קודם, אני לא באה להשתלט. גם אם אני בתפקיד מחנכת כרגע או אמא, אני לא באה לכפות את הכוח שלי, את המעמד שלי החיצוני למציאות האלוקית שיש כאן, עם כל הסיפור, אני, יש לי תפקיד, אבל אני לא משתמשת בו כשולטת בילד, או כמפעילה אותו בכוח. אני, כל מה שמעניין אותי כמחנכת, כאימא, זה שהוא יבחר, שהוא יגיע, שהוא ירצה, שהוא יזדהה מה שאני אומרת. זה יבוא לו מהלב. זאת ההמתקה שבתוך החלטה, בשביל זה אני אעשה, או שאני ארחיב את הגבולות שלי, או שאני אזרוק את הכלל ואת הגבול בצורה שלא עכשיו אוכפת אותו לעשות את זה הרגע, אלא מאפשרת לו להיפגש עם זה, לדון בזה, לחשוב על זה, לראות איך הוא מרגיש עם זה, מה עובר עליו ולמה הוא לא רוצה, לפתח שיחה, פשוט תתחיל ללעוס איתו וללמד אותו איך מתמודדים, תוך כדי שאנחנו מתביינים, איך עושים את ההבדלה בעצמנו.
ואז בסופו של דבר, אם הוא יבחר לעשות את הדבר הלא טוב, אני אעמוד כמו אמא, אין עם כלבי, יקום, אני אגיד לו, תשמע, אתה הבנת את הדבר, אתה בוחר לא נכון, אני לא מסכימה, כן? זה גם הבדלה, שילד יודע שיש אמא, ויש, אם גם אתה, הלכנו איתך את כל הדרך, ההבדלה היא שההורים הם שקובעים, וזה לא נכון לך, וזה לא טוב לך, כן? צריך להתפתח דיון עמוק עם הילד, שנותן מקום ללב שלו ולמקום שהוא מרגיש והוא חווה והוא בוחר והוא חש והוא ונעים לו או לא נעים לו, אבל בסופו של דבר יש ערך ויש היררכיה. וככה אני ממתיקה לו אותו, מבלבלת אותו. בעיקר זה צמיחה של ההורה בעצם, לא של הילד. ההורה צריך כאן להרחיב את הגבולות שלו מול הילד. אני רוצה להוסיף כמה מילים על מה שמירים אמרה. קודם כל אני מסכימה עם כל מילה שמירים אמרה. אני חושבת שתפקיד של ההורים זה להכין את הילד לחיים, להכין אותו להיות קודם כל גם, ואני גם אומרת ליעל, שלהכין אותו לחיים זה לדעת לחוות עונג. עכשיו, אני רוצה להכניס פה לכל ההתוועדות הזאת את המילה הזאת שנקראת עונג. אנחנו יודעים שכל הנושא התחלנו אותו מצור וסלע ובאר, שבעצם שלושתם סובבים סביב העניין של מים. וכתוב לנו בתניה שמים מצמיחים כל מיני תענוג. זאת אומרת שבסופו של דבר, כשאנחנו מדברים על השלבים שאנחנו עוברים מקטנות מוחין, שזה עניין של הקאה, כן? לגדלות, שזה דיבור בדיוק כמו שמירה מסבירה, ואחר כך לעניין התכלית, הרי האדם נברא על מנת להתענג על השם. התכלית שלנו בעולם הזה זה להגיע לעניין של עונג, לעניין של שירה. מתי אדם שר? כשהוא מתענג, כשטוב לו. ממש. גם את הילד, אני צריכה, את הילד מקטנות, ממצב שהוא אפילו נמצא כביכול באיזשהו מצב של הקאה, אני תמיד צריכה להסתכל לאן הוא צריך לגדול, לאן הוא צריך להגיע. ולשם אני צריכה לגדל אותו ולחנך אותו. קודם כל, כמו שמירי אמרה, מאוד נכון ויפה, זאת אומרת, העניין של דיבור, העניין של ברור, העניין של הבדלה, ללמד אותו שהוא יוכל, שהוא יקבל את הכלים, איך מבדילים בעולם הזה? איך הוא מפלס את דרכו בחיים? ואגב, הרבי נתן גבול מאוד ברור, עד בר מצווה, בת מצווה, הוא עדיין במה שנקרא צור, הקאה, אבל משם הוא כבר אמור לדעת לקבל החלטות לבד. אני צריכה להכין אותו לשם, ובעומק יותר אני צריכה להכין אותו לדעת להתענג, להרגיש עונג, לרצות את העונג, ללכת לשם. וזה מהיום הראשון שלו פה בעולם הזה. אז אנחנו תמיד צריכים להתכוון לתכלית, אוקיי? אנחנו בקטנות, אנחנו עוברים לגדלות, ואנחנו צריכים להגיע לתכלית של מה שהגענו לפה. באר מים חיים, נוזים מלבנון, להגיע לעניין של העונג ולשירה, וזה נמצא בתוך החינוך גם של הילד הכי קטן. מה העונג? העונג זה באמת נקודה ש... קודם כל שמחתי שאמרת את המילה הזאת, זה ישר עשה לי עונג בלב. ממש, פתח לי את הלב, כי אנחנו מחנכים מתוך מצוקה הורית, אנחנו מחנכים מתוך צמצום השיבתי. אז אמרה אסתר נכון, שקודם כל המחנך בעצמו צריך להרחיב את הגבולות שלו. ברגע שהוא מרחיב את הגבולות שלו, אז הוא מחנך מעונג, אז ממנה גם הוא יכול לחנך את הילד לעונג. עונג, זה כל כך עמוקה ואידיאל רוחני, שכמו שאמרה סגית, כולם צריכים להגיע לשם. הדרך לעונג עוברת בדרך. בדרך. כשאתה עושה את הדרך, נכון, מוכן, איך אומרים, לאט אותה, לתת לה את תשומת לב שלה, לתת לה את המשקל שלה, לתת לילד, אני עכשיו עושה תהליך עם הבת שלי מאוד מאוד ארוך, של להתענג על הבירור, וזה לא כזה פשוט, להתענג על הבירור, כי הילד רוצה את התוצאה, תגיד לי כן ושלום, כן? תגיד לי כן, אם אתה אומר לי כן, אתה אבא הכי טוב, אתה אמא הכי טובה, ואם אתה תגיד לי לא, אז בשורה התחתונה, כביכול אין פעם תקע, אבל קודם כל בוא נתענג על הדרך, בוא נבחן את הדברים,
אם יש לנו זמן כמובן, לא בכל סיטואציה אנחנו יכולים, אבל סיטואציות שמפריעות בחיים להיות שם, להוביל את הילד להגיע, הרי הילד רוצה את הדבר כי פשוט שיהיה לו שם עונג. ואני מלמדת אותו שהעונג הוא פה, אצלך. פה, אתה העונג בעצמך. מה אתה מנסה להשיג פה בדבר הזה? העונג זה דבר שהכשיר אותו גם לחיים, וגם עכשיו, ברגע זה, להיות כאן ועכשיו, בהתמודדות הזאת, וממילא, אם אתה פה נכון, אז אתה תגיע גם לעונג, מה זה העונג? להיות אני, להיות בוחר, להיות עכשיו, בהוויה שאני נמצא, להיות עצמי. אני רוצה להוסיף מרים ברשותך את הנקודה באמת ש... מרים, אני רוצה להוסיף ברשותך את הנקודה באמת ש... איך אנחנו באמת מצליחים, איך נצליח להביא את הילד באמת לעונג הזה ולדיבור המתוקן ולשירה הפנימית שלו. אנחנו חייבים לחבר אותו, אלא כמו שאת אומרת, אלא כאן ועכשיו, זאת אומרת, המקום שבו אתה מתמודד כרגע, שבו קשה לך כרגע, הוא לא מחוץ לתמונה. הוא לא מחוץ למהלך. זה חלק בסיסי וראשון ביותר לכל המהלך שיבוא על זה אחר כך. זאת אומרת, אותו מקום של ההכנעה, הוא כל כך מקום חשוב, אני רואה את זה בעבודה שלי שוב עם ילדים, עם עצמי, עם הבדידים שלי. בואו נהיה שם, במקום הזה שקשה לי, במקום הזה שאני לא יודע איך לפתור, ושם אני נגלה שהשם נתן לך שליחות במקום הזה. איפה שאתה כרגע נמצא, בסיבוך, בשאלות, במקום המאוד מאוד מבלבל בתוכך הפנימה, באפשרות מה אני בוחר, מה אני עושה, כאילו להרגיע, הכל בסדר, הכל בסדר, אתה במקום הנכון, השם שם אותך פה, במקום הזה, ואם אני לא נבהלת באמת, אני כאימא, או כמחנכת, לא נבהלת מהמקום שהוא נמצא בו, ובאמת תופסת שליטה, יש פה את הקדוש ברוך הוא שהוא נמצא, ואני כמובן גם עוסקת בתפילה לקדוש ברוך הוא, שייתן לי את הדעת הנכונה ואת הכוח הנכון, ומלמדת אותו להתפלל גם לבקש מהשם, לא את התפילה, אלא ממש לדבר עם השם, השם תנחה אותי, תביא אותי למקום הנכון. הנקודה הבסיסית הזאת היא כל כך מהותית, היא כל כך מהותית, שאנחנו צריכים באמת להבין, ילדים תופסים שחור לבן, הם מבחינתם כרגע אני עושה משהו לא נכון, אני מתחסים להלכאה עצמית, אני לא בסדר, ואז הכל מתחיל להיות הרבה הרבה יותר, מה שנקרא, מבלגן אצלהם במחשבה ובמודעות שלהם וברגשות הפנימיים שלהם. ואם אתה אומר לילד, תשמע, הקדוש ברוך הוא שם אותך פה, זה השליחות שלך, זה התיקון שלך, תשמע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך, מה הקושי שלך ואיך אנחנו באמת לומדים להקשיב לכל השם בתוך הסיטואציה הזאת עכשיו, שהילד מתחיל להתבגר ולנסות ככה לבחור מעצמו וכולי, וכמובן הנקודה הכי חשובה להגיד לו, שאם אתה תהיה קשוב באמת למה השם רוצה ממך, ותדבר עם השם, ותקשיב לשם, כמו שהרב אומר בהשיחה הזאת, שלפני שאנחנו עולים לשירה, אנחנו עולים למחשבה, לבירור הפנימי, לדיבור עם השם, מה השם באמת רוצה ממני כרגע, והשם יענה לך תשובה, תהיה בהשקטה, תקשיב לכל השם, השם רוצה את הטוב ביותר עבורך, ובוודאי שאתה רוצה את הטוב ביותר עבור עצמך, לכן המקום הזה שאנחנו לא נבלים ממנו, שהוא נמצא כרגע באיזשהו מקום, שהוא לא על פי התקן, לא על פי, בת לא הולכת בצניעות, ילד מתחצף נורא להורים, מחפש את עצמו וכו'. כל הדברים האלה הם דברים שבאמת בתוך הסיטואציה הזאת, זו הזדמנות עצומה להגיד להם, בואו נראה מה היופי שבלהיות צנוע, בואו נראה מה היופי של להקשיב להורה, בואו נראה מה טוב שיש בזה. זאת אומרת, לא להגיד זה לא בסדר, אלא בואו נראה מה בסדר בתוך זה. לא להיבהל, מהמקום הזה, להשקיט את הרגשות, להשקיט את התנגדויות שלנו, ובאמת להיות בהקשבה, לעלות קודם כל למחשבה, מה נכון והטוב שיכול לצמח מהסיטואציה, ואז באמת מגיעים לשירה, לעונג, כי חס ושלום, אם אנחנו לא מביאים את השם אל המקום הזה שבו הוא נמצא, אז הילד יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה באמת עונג, אבל איזה עונג אני בוחר? מה שנקרא, מה אם מצליחים קוראים תענוג, אבל תענוג גשמי, תענוגות לא נכונים, ובשביל להיזהר מהתענוגות לא נכונים, ושבאמת תענוג אמיתי, אז אנחנו חייבים להיות קודם כל בהשלמה למקום הראשוני שבו אני עכשיו, כאן ועכשיו נמצאת, ובאמת לפתח דו שיח עם הקדוש ברוך הוא, דו שיח אמין, מאוד מאוד אמין, שאני רוצה באמת להקשיב למה שמדבר איתי. וככה, וזה בעצם ההנחיה שלנו כהורים וכמחנכים,
שיש פה באמת איזשהו דו-שיח מאוד מאוד מעצים ונפלא, ואני אומרת בפירוש, אני רואה דברים מדהימים, כשאנחנו באמת לא נבהלים מסיטואציה, ואני רואה, אני אומרת, באמת אני רואה גם בחינוך שלי, פתאום הבן שלי עושה משהו מסוים, או הבת שלי עושה משהו מסוים, שזה נראה לכאורה מאוד מאוד לא מתאים לקו שלנו, אני לא נבהלת. זה קורה, זה בסדר גמור, זה חלק מהתהליך, זה חלק מהטבעיות שלנו. ואז בתוך המקום הזה, איך אנחנו יכולים באמת להבין למה זה קרה, או איך מונעים את זה לפעם הבאה, או מה זה אומר לנו כרגע. קיצור, הנקודה שאני מאוד מאוד אוחזת בה, ואני מאוד מאוד מאמינה בה, זה קודם כל להיות במקום הזה שאנחנו לא נבהלים ממה שקורה, והולכים באמת עם המקום שהכל מושגח בהשגחה הפרטית מדויקת, ומתוך המקום הזה אנחנו צומחים. אמרת שם הלקאה, מאוד אהבתי, כי זה לקח אותי לזה שאנחנו לא צריכים שמישהו יכה אותנו מבחוץ, אנחנו דור שמלכה את עצמו. נכון, כן, ממש, ממש, ממש. עכשיו, אז אנחנו רוצים את ההמתקה, אנחנו נעים בין הלקאה עצמית לבין המתקת היחס שלנו כלפי עצמנו, שזה בעצם השליך ליחס של הבורא כלפינו. אז איך אני, עכשיו, היום הזה, מוציאה את הילד שלי דרך המפגש שלנו עם כל הניסיונות מתבנית עצמית שלילית על עצמו. לא נותנת לו שדרך הגבול הזה הוא יסיק איזושהי מסקנה לא טובה על עצמו, לשים עליו הטבעה שאתה כזה, אתה, לא, אז כל פעם שיש דיון, הרי בדיון אנחנו נאמין שמאחרי הדיון יש, יש הרגשה או חוויה או מסקנה שילד בונה על החיים. אם אני כמחנכת מסכימה בדיבור, יחד איתו, התבנית שאני שמתי והוא שם על עצמו בעקבות כל מה שנאמר, אני אמרתי לו או אמרו לו, או הוא אמר לעצמו, אז אנחנו חנקנו את החינוך. אם אני תוך כדי שיחה מעמידה את הגבול ומוציאה אותו מהתבנית השלילית, לא נותנת לו שום זהות עצמית שלילית בעקבות הגבול, אלא מבדילה אותו מהדבר הרע ונותנת לו זהות, מחברת אותו לזהות הרבה יותר עמוקה שהוא, אז אני גאלתי אותו, הוצאתי אותו מהלקאה עצמית. הדור הזה, אנחנו כולנו מונעים מהלקאה עצמית. אז צריך את ההמתקה בתוך ההבדלה. אני רוצה לומר, מרים, אני רוצה לומר שקודם כל חשוב באמת שאנחנו נדע שחינוך זה לא זבנג אחד ונגמר. זה באמת קודם כל תהליך מאוד מאוד ארוך, ואנחנו כהורים צריכים לדעת שיש נפילה ועלייה, ושוב נפילה ושוב עלייה, והיכולת שלנו להגיד זה בסדר, אנחנו בתוך תהליך, וכמובן שכל הזמן מחדש לא להישבר, מחדש לתמוך בתוך אותם ערכים, בתוך אותם, אותו מסלול, אותו מקום של תמיכה, של העצמה אישית, של חיבור אל, אל, אל זה שהוא נפש חלק אלוק הממן ממש, שהוא באמת, הוא, השם מחכה לאור שלך שינבע בתוכך, לאור שתביא לעולם, לשליחות שלך שאתה אמור, אמור לביא לעולם. זאת אומרת, הבסיס שלנו שאנחנו צריכים את לדעת, שאנחנו לא, יכול, לא, לא, לא צריכים לצפות שזה יקרה כאן ועכשיו. מתחילים פה לזרוע איזשהו זרע, והקדוש ברוך הוא מנווט את התהליך גם, אנחנו חלק, חלק מכל התהליך זה הקדוש ברוך הוא. מתי השם יגיד זהו עכשיו? באמת הגעתם לנקודה שבו עכשיו יש נביאה זורמת אינסופית, כן? שזה לא קורה כל כך, זה לא אמור לקרות דבר כזה. כי אנחנו, גם אנחנו בתור הורים מתמודדים כל הזמן מירידות ועליות בתוכנו פנימה. אז נזכור שזה תהליך, זה המדרגת הבינוני שכל אחד מאיתנו ושל ילדים שלנו גם, וחלק מזה זה לזכור כל הזמן שבכל תוך ירידה, תוך כל ירידה יש עלייה שמחכה, והעלייה היא זאת שבעצם מנביעה את הנפש האלוקית שלך ואת השליחות שלך בעולם, ואת הוספת הטוב שלך בעולם, ובאמת להיכנס למקום הזה שבו כל הזמן אנחנו עם יד על הדופה, גם בתפילות, גם בהקשבה, גם בתמיכה, גם בעידוד כל הזמן, עשית משהו מאוד מאוד טוב, מעודדים אותו על זה, מפרגנים לו על זה, נותנים לו הרגשה שהוא באמת, אנחנו איתך בתהליך, אנחנו איתך בדרך. אני מצטרפת למה שאת אומרת. רבי אומר, כן, כן, סליחה. הרבי אומר שאין דבר כזה ירידה, הוא אומר שהירידה היא כבר העלייה הבאה. היא הזדמנות לעלייה הבאה, היא הזדמנות, נכון. נכון, היא הזדמנות לעלייה הבאה. אני יכולה רגע להוסיף איזשהו משהו לתוך הדיון? כן, כן, ודאי. אני רוצה להתייחס למה שיעל אמרה ולכל מה שנאמר פה ולהציע משהו, שכשאנחנו אומרים שיש לנו שלושה שלבים,
כן, כמו שתיארתם פה, אני הייתי רוצה להציע ששלושת השלבים נמצאים בתוך כל אחד משלושת השלבים. זאת אומרת, כמו שאנחנו יודעים, הרב עושה את העניין של פרצוף, את ה... כן, זאת אומרת, גם בשלב של ההכנעה, יש לנו הכנעה ולהמתקה, גם בהבדלה יש לנו את שלושתה, גם בהמתקה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שבכל שלב שאני לא נמצאת ואני הולכת לעונג, גם אם אני עדיין בשלב מאוד של קטנות מוחין, כן, של הלקאה עצמית או של הכאב, אם אני עדיין רוצה שיהיה לי באמת את האופק הזה, את הקדמות הזה, את הדבר השלם הזה, אני צריכה בתוך כל שלב, לצורך העניין, לתת את הנגיעה של התענוג. כל שלב. ולמה? כי אם אנחנו מדברים שנגיד הקאה ודיבור ושירה, זה בעצם כמו הקשר שלנו עם השם, כמו שאל ציינה, אבינו מלכנו דודנו. ברמה של אבינו מלכנו, אנחנו מקשיבים מה השם אומר לנו. אני באיזושהי הכנעה, איזושהי הבדלה עם עצמי, ואני מקשיבה למה השם אומר. ברמה של דודנו, אני אומרת, השם מקשיב לי. עכשיו, זה צריך להכניס אותו, את הנגיעה הזאת, את העניין הזה, שנכון שצריך לראות מה השם אומר לנו במציאות, ואיך השם מכוון אותנו במציאות. אבל לעונג, בדיוק כמו שמירי אמרה, זה יכול להיות גם לחוות את עצמי, להכניס את עצמי, שלי ידבר במציאות. כל גיל, כל שלב, יש לו את העונג שלו, וזה נכון. ילד קטן, העונג שלו זה באיזשהו צעצוע, באיזושהי חוויה, כן? או משחק, וכל שלב עם העונג שלו, ואני חושבת שנורא חשוב בכל שלב שאנחנו נמצאים, כן? בין אם זה כרגע הכנעה, בין אם זה הבדלה, בין אם זה המתקה, או כל בליל אחר שלו, לתת את החוויה, גם את הטעימה הזו של העונג, כדי שתמיד לחבר כל מציאות של האדם לתוך הנקודה הפנימית העצמית שלו, שירגיש את התענוג העצמי שלו. זה המנוע הצמיחה הכי אדיר והכי חשוב שיש בכל התהליכים כולם. מקסים, מקסים. מקסים, ממש ככה. חידדת, סגית, כי אי אפשר להתעלם מהטבעים שלנו ומהצרכים של ילד מתבגר, או כל ילד בכל שלב שהוא נמצא. זה ממש ישים לי. וואי, אמן. שנזכה. אמן. אז סגית, אולי תסכמי ככה בעוד כמה משפטים את כל מה שדובר כאן, ולאן פנינו מועדות, ואולי אפילו נחשוב יחד איזה מעשה קטן, או פשוט אני סתם זורקת, אם עולה לכם איזה משפט, או איזה דרך היא פותחת הכיוון הזה. אני רוצה שנייה לומר משהו, קצת רפרפתי בלא מפלאות של כל מה שאמרת, אז אני לא כל כך לעומק, אבל בגדול הבנתי שהשם אמר למשה לקחת את המטה, אבל לא היה שום צורך במטה, זאת אומרת, המטה הוא זה שנתן לו את הכוח של הדיבור, אז עכשיו ככה שאני, זה כל מה שכל אחת מאיתנו כאן אמרה, אז אני מנסה להבין מה זה המטה, איפה המטה הזה פוגש אותי, מה זה המטה אצלי? הרי יש משהו שבתוכי נותן לי את הכוח של הדיבור הנכון. המטה זה היכולת להטות את עצמי מדבר לדבר, להיות בגמישות, להיות ביצירתיות, לא להיות בקיבעון הורי. זה בדיוק הנקודה. זה המטה של משה רבנו, מטה אותך לכמה חיים. זה הטעיה גם. אתה לא תקוע על משהו, ואם היה עכשיו, נגיד כמו שאמרה, נו, ברך לי השם. יעל אמרה, לא להיבהל, מה זה להטות? וגם סגית אמרה, ברגע שאני נמצא באיזה נושא שחושך, הייתה התפרצות, היה כעס, היה יבנה, שבירת אמון, במצב של חושך, כל אחד הולך להכנעה שלו, אבל בתוך החושך הזה, אני לא נבהל, אני מבין שהחושך הזה הוא רקע לדבר הבא, ובדיבור הבא אני אמתיק, ובדיבור הבא אני אתן, אחזיר את האמון, אני לא מתרשם מהנפילת מדרגה שהייתה פה גם עשר כבר. זה מחזיר לך את הכוח שלך. במדרגה, בנפילה כבר יש את המדרגה הבאה. זאת אומרת, אני כבר בחושך הזה, באלם הזה, אני לא מחזיק על הילד שלי שום מחשבה שלי, שום תבנית.
שום מסקנה, לא מקבע אותו, לא מרגיש כלפיו, אם אני מרגיש אז אני מתחיל לעבוד עם זה, זה לא זה, אני מנקה מנקה, כדי שהבאר שלי תנבע, אני צריך להוציא ממנה את המיותר, ואז אני יכול בשלב הבא, בהזדמנות הבאה עם המתנה, לדעת שאם זאת הזדמנותך להביא את האור, להביא את ההמתקה שכבר הייתה נמצאת אותי בהבדלה, כי אני לא התייחסתי למציאות הגרועה מכל שקרתה כרגע עם הילד, עם המחונך, עם השבירה, כי היא עצמה בדבר הבא. הדבר של, לפעמים אני אפילו פועלת בצורה יזומה בצורה כזאת, אני אומרת את הדבר, נותנת לו להיות, הוא יעשה את ההשפעה שלו, עושה את הגבול, ואחרי הגבול, כשהילד כבר חלחל לו הגבול או ההכוונה, וניתן לזה קצת זמן, אחר כך אני יכולה לבוא ולהגיד משפט אחר. זה מאוד חשוב, כי גם כשאנחנו עושים גבול למישהו אחר שבא ומלכה אותי בסביבה, נגיד, אז אני אומרת משפט, משפט, רק שפה להעביר, אני אומרת, סליחה, זה מאוד לא נעים לי, גם לי צריך להיות עומד בחינוך, אנחנו לא באים רק לענג את זה. לא נעים לי מוצאה שאתה דיברת או הגבת, כן? שמתי גבול. אחר כך, אחרי הגבול, הילד ישים לב שגם חשוב שגם למחנך יהיה נעים, יש פה איזשהו גבול. אחרי שהגבול הזה נעשה, אנחנו באים ומעמיקים, אבל קודם כל יצרנו איזושהי הבדלה, איזשהו דיסטנט, איזשהו אמירה טיפה מרחיקה, אבל יש לה טעם, היא גורמת לבן אדם לרצות לחזור אליך, לרצות לשוב לקירוב, כן? אז לכל דבר יש, איך הרב אומר, יש, יש, לא לשום דבר אחר. איך? לא שומעים בקוד. יש לשוב רק לאחד. את זה אנחנו, אסור לנו לשכוח. המתה הוא יכול להפוך גם לנחשים קטנים. נכון. להטות אותנו לגמרי. אבל אנחנו צריכים לשאת את המבט שלנו לשמיים, רק להשם אחד. ואת דיברת על זה מקודם, אני מקווה שאת לא מזכירה את זה, שזה הנתיב שלנו. נכון שיש סטיות בדרך, נכון שיש שטיות, אני צריכה להתרגש מזה כאימא שחלילה הבן שלי סוטה מהדרך, אבל זה לא צריך לתת לי שקט נפשי. אני צריכה להמשיך לחשוב איך אני עושה מאמצים, כן? להחזיר אותו. אם זה בתפילה, אם זה בדיבור עם השם, אם זה אחדות, לא להרחיק אותו ממני, אלא למרות שהוא בסטייה, לקרב אותו, מבינה? וזאת נקודה מאוד מאוד חשובה, שהמתה אסור לנו לתת לו להטות אותנו, לתת לנו לסטות מהדרך. רק השם. ברגע שאנחנו מחוברים לבאר שלנו, אז התנועה שלנו היא, והגמישות שלנו היא מולידה בנו ומולידה את החיבור למקור שממנו אנחנו שואבים את בכלל את הכוח לחנך ולהיות בכלל מנחים מישהו, מובילים מישהו לאיזשהו כיוון. כל זה בא מתוך ההתחברות שלנו לאמת האלוקית, בהחלט, אחרת באיזה זכות אנחנו באים לעצב נשמה, אנחנו יודעים מי הילד שעומד בפנינו, מי הנשמה שלו בכלל, איך אני יודעת איך לגעת בו, איך אני יודעת איך לגשת אליו, אולי אני חוטאת בכלל לנשמה שלו, אז הזהירות הזאת שלנו, לפני שאנחנו ניגשים לדבר, ומתוך הענווה שלנו מול הבורא, זה לדעת שיש פה נשמה שגם אם זה הילד שלי והוא קרוב אליי, אני באמת לא יודעת, לא יודעת אותו. במקום שאני לא יודע את המחונך, הוא מופלא ממני, אז אני אגש אליו בעדינות, בכבוד, בזהירות, בלגעת ולא לגעת. בעזרת השם, שהשם יזכה אותנו, כמה שיותר להרחיב את המקומות האלה בתוכנו, ולהיות שליחים של הבורא בחינוך. טוב, אז אולי נסיים בשורי בית, מרים, וכל הנשים היקרות. נו, קדימה, תובילו את זה. שורי בית.
אני הייתי מציעה לנו, לי ולכל אחד מאיתנו, באמת לקחת לעצמה משימה. והמשימה הזאת אומרת לדאוג שאני אישית, וגם כל הסובבים אותי, זאת אומרת שיש לי איתם מגע, שיש לי אפשרות לעשות את זה, להרגיש דקה, כמה דקות, שעה, לא משנה את פרק זמן, עונג בכל יום. לתת לעצמי את הרנגע הזה של משהו שמענג אותי. לתת לילדים את הרגע הזה של משהו שמענג אותם. בעצם עונג זה המקום, אני חושבת, האמיתי, שאני מראה למישהו או לעצמי, אני רואה אותך. אם אני זוכה לתת לילד שלי משהו שמענג אותו, הוא יודע שאני רואה אותו. אם אני זוכה לתת לעצמי משהו שמענג אותי, בעצם אני אומרת לעצמי, אני רואה אותי. אוקיי? אני רוצה גם להתייחס קצת למה שאת אמרת, הילדים בידה. קודם כל, אני ממש מסכימה עם כל מיני שאת אומרת. אני חושבת שבתוך שיעור גם, להכניס את הרגעים שיש להם את העונג. אני יודעת שאני בתור מורה, זאת אומרת, הייתי מנסה לחשוב מה יתרום לילדים עונג עכשיו בשיעור, אולי זה משחק. משחק, כן? הייתי מכניסה לתוך שיעור משלבת בתוך החומר גם משחק, שהם פשוט יהיו בכיף, שהם יתענגו. בתוך הגבולות, בתוך הכל, כן? אם הייתי את הקטן שלי, כשהוא היה תינוק, לקחת אותו לבית כנסת, מה יגרום לו שם עונג? אולי גם להביא לו איזשהו משחק, להביא לו איזשהו משהו. זאת אומרת, עונג זה אומר, אני רואה אותך, אתה פה. אתה עכשיו מדבר, אני מנסה להקשיב לך, מה מענג אותך או אותי, ולתת את זה. עכשיו, הנתינה הזאת היא בכל יום של העונג, אם זה לעצמי, אם זה לסובבים אותי, זה בעצם, כמו ש אמרנו מקודם, זה המנוע הפנימי לכל הצמיחה. רואים אותי, אוהבים אותי, אני פה, ואני רוצה להגדיל את זה. אז אני חושבת שאם הרב אמר שאנחנו צריכים להתחיל להפיץ את הסודות של שיר השירים, והסוד הכי מרכזי של שיר השירים זה עניין של עונג, באור מים חיים נוזלים לבנון, אני לדודי ודודי לי, אז אולי באמת בתור המשימה הראשונה, זה משימת העונג. העונג זה עומד. אז בעזרת השם, נזכה מתמח זה לגדול. ולהתפתח ולשמוח. אמן, אמן. הלוואי ונזכה, זה משגע העניין הזה עם העונג. אני רשמתי לי את השיעורי בית, ובעזרת השם. יש עוד רעיונות? אני רוצה לספר סיפור קטן, שהבן שלי שלח לי איזושהי הודעה פתאום, שבוע שעבר מאיזו חתונה שהוא היה, עם כזה פרץ של רגשות והערכה כלפי. זה הדבר הראשון שאמרתי לו, אתה שיקור. גם לנו קשה להכיל את הנגיעות, ולא פשוט. אז זה מה שהילדים מזכירים לנו, זה בדיוק הדור הזה, למה הוא פורק או מפר גבול. אמרנו שהם רוצים את ההמתקה. רוצים לראות את אמא שלהם מתענגת. אין, אז זה ממש הדור הזה. הם גואלים את הדור הקודם, אנחנו גואלים את הדור הקודם שלפנים. זה שאנחנו מבינים שהילדים הם לא רק אנחנו מורה דרך שלנו, אלא הם מורה דרך שלנו, והם באמת, בכל הניסיונות, גם הם מכירים לנו, מבטאים לנו, מבעד לניסיונות את האמת של החיים. הבן שלי אמר לי, את לא מהירה לבן הגדול, כי את מפחדת ממנו. זה כל כך התפוס אותי, אבל הייתה פה אמת. מה האמת? שצריך שיהיה חופש והשוואה בינו לבין הגדול והקטן, יהיה לו ביטחון שמקבל את היחס כמו הגדול. יש פה איזו אמת שאומרת, בואי אני רוצה לראות אותך, איך את מנווטת ומנתבת ביני לבין האח שלי הגדול, שאני כרגע מתעמת איתו. אז זאת אמת גדולה, ואז אני צריכה באמת להוציא מעצמי משהו שבא להכיל קצוות, ובא לחבר גם בין שני הקצוות. לא רק להכיל אותם ולחבר ולנתב אותם למקום הטוב, הטוב שלו, בלי נותן אף אחד לא רע מהסיפור. להוציא את הטוב
ממנו, להוציא את הטוב ממנו וללמד משהו, ולהצליח להוביל את שניהם לחיבור. בקיצור, הייתי שמחה לשמוע עוד רעיונות לתרגילים. אני חושבת רק על משפט אחד, מה שעולה לי כרגע בראש, זה לשאול את הילד מה יאפשר לך להגיע למה שאתה רוצה. איך היית רוצה לקבל את מה אתה, בעצם להגיע לתו מה אתה רוצה, לחפור את הטיפה, מה אתה רוצה באמת, מה יאפשר לך להגיע למקום הזה שאתה מבקש. נתב אותו בעצמו, מה יעשה לו טוב, בתוך סיטואציה לא נעימה. אז שוב, להמשיך עם הבירור הזה, מה טוב לו באמת, ולכוון אותו למה טוב לו, מה באמת יעשה לו טוב. אז מה יאפשר לך?